גרביון צהוב את לא רוצה? מצלם. לא, אני לא מצלמת, אני עושה לך וידאו יותר גרוע. איזה יפה, תגידי, מה אכלת שבוע שעבר? שבת שעברה ג'חנו. كلالو والجورج مايكل باعي مايكولوك I never gonna يلا الغني بشوي شي اخلص أنا gonna fancy game win وعوني ايه وعوني יש לי צירות חזקות אבל זה הבן שלך? כן, יפה, נכון? זה הבנות שלך? כל הכבוד. מה, לא הבאת מים קרים יש לכם? בטח, תני לו לשתות, זה קרח. אני לא ידעתי, רק שלא ישלחו אותי לחדר מיון היום. למה? יש לך צירות? זה יהיה מים, זה קרח. רק אם יש לך צירות חזקות את יכולה ללכת לחדר אין מיון. לכם מים קרים, חבל. יאללה, תהיי בריאה. בגלל זה אומרים, עובדו שריונה, לא פחות ולא תרונה דמדו. אוהדים דרובנית ומחרוגנית.